עכשיו הגענו לראות סרט ואכלנו אוכל צהריים עם עומרי ורחלי, ועכשיו אנחנו מחכים להם להגיע גם למקום. אנחנו עכשיו בסינמה סיטי ועידן הלך להביא את הכרטיסים ואני בינתיים עושה כזה חצי סיבוב לראות מה חדש. וראיתי עכשיו בצופה שלי, אז היי, היה ממש מגניב. רגע, איפה עידן? היה פשוט ממש מלא רעש. למה אתה לא מביא את הכרטיסים? למה אתה לא מביא את הכרטיסים? כי לא שילמת עם האשראי שלך. אז אני עושה סיבוב. אני בינתיים עושה סיבוב, אני לא באמת מקשיבה לו. אני בינתיים עושה סיבוב. אני מתה לדוכנים פה עם כל התכשיטים, אז בא לי לראות כאילו מה חדש, אז אני הולכת מהר לפני שעומרי ורחל יבואו. זה מצחיק אותי שכולם מסתכלים עליי כאילו what the heck, מה האישה הזאת עושה? בקיצור, מסתבר שהם כבר בעולם, או שהם הלכו לקנות משהו מתוק או משהו טעים או אני לא יודעת מה, אבל עכשיו אכלנו כל כך הרבה שלא בא לי כלום, בא לי רק משהו מתוק, אולי איזה שוקולד. רגע, עידן בורח ממני, אני צריכה לרוץ אחריו, כל צעד שלו זה כמו אני לא יודעת מה. הנה, שלום. היי. הדלקנו למצלמה בשבילך, כי אנחנו יודעים שאתה כל כך אוהב אנטוראז'. רגע, פוקוס, הפמליה. אנטוראז', הפמליה כתוב. נכון. בוקר טוב, אני עכשיו במונית בדרך לאירוע של אלין בשרונה, והיה סוף שבוע מה זה כיף ורגוע, ואתמול סוף סוף אפילו הצלחנו לשים את ליה אצל סבתא שלה לכמה שעות, והלכנו לאכול ארוחת צהריים עם חברים וראינו סרט והיה ממש כיף. ראינו הפמליה וממש אהבנו את הסרט, ממש מצחיק וממש טוב. ומי ש רואה את הסדרה נראה לי ממש יעריך את הסרט, הסרט היה ממש טוב. זהו מה עוד היה, ואתמול בערב היה את השידור שראינו בלייב את אקס פקטור, וזה היה ממש מגניב, זה היה קטע באמת נחמד. אני עדיין יושבת כאן במונית ובדיוק אני מתכתבת עם האנשים מסקרה בשביל, שאלתי כמה אנשים נרשמו למפגש באשדוד ביום רביעי הקרוב ב-24, ואני, האמת שאני מופתעת, כאילו זה עוד לא מלא, יש עוד מקום, אז כל מי שכאילו רוצה להגיע יכולה עדיין להירשם, יש עוד מקום, וכן, הולך להיות ממש ממש מסודר הפעם, אז אל תדאגו אם זה הסיבה שאתם לא באות או משהו כזה, אני ממש רוצה שתבואו, כאילו הולך להיות ממש אחלה, ממש כיף. טוב, אני עכשיו באירוע, וזו הקולקציה שהולכת לצאת לט"ו באב של אלין, קוראים לה Kiss Me, I'm in your hands, זה הקרם ידיים, Kiss Me Like the First Time, זה הקרם גוף, תראו איזה חמוד, הכל מעוצב, וגם הם משיקים מחדש את הקולקציה של הגברים שיש, את המיסטר ללין, אז כן, זה מה שפה, יש בלונים, יש אוכל, יש אנשים, אבל אני הלכתי רגע לצד בשביל לצלם לכם את זה. זהו, עכשיו נשתה קפה. ככה זה נראה בחנות, זה מהמם. וואו, כל העיצובים האלה, ויש פה קייס לפלאפון, יאן, שרשרת, זה היסטרי. ממש ממש יפה. אני וליה עכשיו בדרך לפארק, ואולי נפגוש גם את אבא שלה שם שחוזר עכשיו מהעבודה. ואני סוף סוף יכולה לספר לכם למה הצטלמתי שבוע שעבר. ליה מסתכלת, היא לא מבינה עם מי אני מדברת. טוב, השבוע שעבר כשהצטלמתי, הצטלמתי לפרויקט שקוראים לו Standing on my feet, והם לקחו 15 נשים מאוד מאוד מוכרות, גלית גוטמן ומורן אטיאס וכל מיני נשים כאלה, ואני אחת מהם. והולך להיות תערוכה עם תמונות שלנו, כי כאילו צילמו אותנו, אז אחרי שתהיה התערוכה אני אשים באינסטגרם את התמונה שהם שמו שלי. אני לא חושב שאני נראית כל כך טוב בתמונה, אבל היא תמונה מגניבה, אז בסדר. וואו, אמא יודעת, יש לה באופניים. לא, מה את לוחצת? לא ללחוץ. יו, יצאתי עכשיו מאימון בחדר כושר, אין לי אוויר. עשינו TRX היום, ממש אין לי אוויר, והאמת ש... יש המון מוטיבציה לאימונים, אבל עכשיו בזמן האחרון, במיוחד בגלל האירוע הזה שסיפרתי לכם, Standing on my feet, הולכים כאילו, זה הולך להיות אירוע, נראה לי, מה זה מתוקשר, ואני חייבת לראות אותו, וכל מיני כאלה. רגע, אני אקריא לכם מי עוד משתתף בדבר הזה. הסיבה שכאילו אני יושבת באוטו ומדברת איתכם זה כי אני יודעת שכשאני אהיה הביתה, אני פשוט לא אוכל לצלם, ו...
בא לי ממש לדבר איתכם על זה, כי עוד לא דיברתי איתכם על זה. בקיצור, קיבלתי הזמנה לדבר הזה, כתוב, לאישה מזמינים אתכם לתערוכת צילומים מרהיבים, standing on my feet, הוקרה לנשים ישראליות מוכרות ואהובות, אופירה אסייג, איילת זורר, איילה חסון, אילנה ססון, אשלי וקסמן, האמת שלא כתבו בקשי, אבל ביקשתי מהם לתקן את זה, גילה אלמגור, גלית גוטמן, דורין פרנקפורט, חווה מונד, חן אמסלם, האמת שאני, הרבה מהאנשים כאן אני לא מכירה, טיטי אייגאו, נראה לי זו טיטי המלכת היופי, אני לא יודעת איך אומרים את השם משפחה, יאנה יוסף, יוכי ברנדס, קרמלה מנשה, מורן אטיאס, מיכל אנסקי, צופית גרנט, קרן מור, רונית יודייקביץ', אני מתנצלת שאני לא אומרת את זה נכון, שירז טל, שלי גפני ושרית חדד. בקיצור, בהחלט נשים מאוד מאוד מכובדות, ואני שם ביניהם, אז קודם כל וואו, כאילו הכי מרגש בעולם, ו... כאילו וואו, ממש וואו, אני כל כך בהלם שאני אפילו לא יכולה להתרגש, כי אני כל כך וואו, לא יכולה לדבר אפילו. בתוכנית, אנסמבל פולקלור לטינו-אמריקאי בליווי הזמרת גלית גיאט נראה לי, והופעה של שירי מימון. זהו, זו הזמנה לאירוע, אז כאילו זה האירוע, אז בגלל זה אני גם ממש משקיעה עכשיו באימונים והכל. והאודם שלי עוד עליי מהבוקר, ואני מרגישה, אתם מכירים את זה אחרי שאתם עושים מזיעים או יום ארוך כזה וחם, אז כל האודם מרגיש כזה ואת מתה להוציא אותו, אז אני מתה להוריד אותו. בקיצור, המפגש באשדוד, תקשיבו, יש מעט מקום, אבל עדיין אפשר להירשם. בדיוק קיבלתי עכשיו עדכון סופי של עדכון עדכני של המספרים, ועדיין אפשר להירשם. אז אני מעלה את הוולוג הזה, אני אשתדל להעלות אותו עוד היום, למרות שהוא סופר קצר ואין שום דבר בוולוג הזה, אבל כי באמת אני סיפרתי על המפגש הזה רק בסרטון אחד בערוץ הראשי שלי, ואני ממש מפחדת שלא מספיק אנשים שמעו עליו או משהו כזה, כי כאילו יש מצב שאת הסרטון הספציפי הזה לא ראו. אז אני מדברת עליו גם פה, כי ממש חשוב לי שאחר כך אף אחד לא תתבאס ותגיד שהיא לא ידעה שהייתי באשדוד. אז כן, זה ממש מגניב שאני מגיעה לאשדוד, ופעם ראשונה שאני באשדוד, ומבקשים ממני כבר כל כך הרבה זמן להגיע לאזור הזה, כאילו כל הבנות של גן יבנה יבנה ואפילו אשקלון, ואתם יכולות כאילו גם להגיע לאשדוד. וכן, אני ממש מתרגשת, כי הפעם אני באמת מרגישה שזה ממש מסודר עם ההרשמה מראש, ואנחנו יודעים להערך להתאם, ונראה לי הולך להיות כאילו המפגש הכי מדהים שהיה אי פעם ever. אז זהו, אני ארוץ הביתה עכשיו, ואני מיד יערוך את זה ואני אעלה את זה. כאילו מה זה יערוך? אני פשוט אעלה את זה, אני לא צריכה כל כך לערוך את זה כי זה ולוג, אבל בא לי שתראו את זה. ברכות ומזל טוב ותהנו לכל מי שיצא לחופש הגדול, איזה כיף לכם, אני מקנה בכם, בא לי חופש גדול. זהו, מה עוד אני עושה השבוע? מחר מצלמים אותי כאילו לעיתון הארץ, ויש לי לקוחה שאני מאפרת בצהריים, אז אני לא נראה לי אצלם מחר ולוג, ואז יש לי כאילו את המפגש, ואז יום שלישי מה אני עושה? רגע, מה אני עושה יום שלישי? יש איזושהי השקה בבוקר ועבודה במשרד וזה, גם לא נראה לי שאני אצלם, אז נראה לי הוולוג הבא שתראו זה כנראה הוולוג מהמפגש, או אנחנו גם נוסעים לים המלח בסוף שבוע כנראה, אז אנחנו נצלם גם משם ולוגים. הקיצור, הוולוג הזה היה הכי מאפן בעולם, אבל אני אוהבת אתכם, ולפחות יכלתי ככה לשבת איתכם ולתת לכם כמה עדכונים, אתם לא מבינים כמה זמן, כמה פעמים ישבתי בבית עם המצלמה ואז פתאום ג'אנגו נובח, או פתאום לי הבא, ופתאום זה, ואני לא באמת מצליחה פשוט לשבת לדבר איתכם, אני מתגעגעת אליכם כל כך הרבה, וצילמתי סרטון שאני רוצה להעלות ביום שלישי על נושא שלא קשור לאיפור וטיפוח, ואני ממש מקווה שתאהבו אותו למרות שהוא הכי לא קשור, ולקח לי הרבה אומץ לצלם אותו, אני אגיד לכם את האמת, כי הוא נורא נורא אישי בשבילי. אז זהו, תצפו לסרטון החדש ביום שלישי. Love you guys, וזהו.
תגידו לי אם אתם באות לאשדוד, כי אני ממש מתרגשת.